רוני סומק, כשתמצאו אותי מקופלת בתוך מזוודה, נקו את האצות מריסיי, משכו משיני הריצ'ראץ' קבוצות שיער, נשקו שפתי דגים שבאו לשתוק על אורי, וקעקעו את עיניי על דופן אחת הסירות, שחלפו על בועות המים שפלט פי. קשטו אותי בבלונים, תלו קוקיות על ראשי הילדות שינופפו למים מסיפונה. קראו לה בת הירקון הקטנה, והשיטו בה את שאריות החיים שיכלו להיות חיי.